בסך הכל להיות. רגע, נזכרתי שאני הטרולת שאמור להיות בבניין הזה בשלב השני של הים. כיסא אולי? אני לא בקטע של רימונים היום. שם. אני לא יודע למה אני לוקח את עצמי, אבל... אחינו, אני חושב שאתה איתי. אוי שיט, שיט, הוא אמר לי, די! אוי שיט, הוא אמר לי, תמות, הוא אמר לי, תמות, הוא אמר לי... אז כן, חברים, זה היה הפרק להיום, מקווה שנהנתם לייק, צאה בסקרה, ונולך לסחיק בקנט עכשיו, ויאללה ביי!